כשאנחנו רוצים להגביה את הילד ומציגים לו את ההצלחות שלו, הנה הצלחת בזה והצלחת בזה. לא בתור משהו כזה שהנה הצלחת בזה, אז עכשיו בוא תנקה את החדר, בוא תעזור לי בזה. נכון, אנחנו צריכים, יש לנו, יש לנו כל מיני דברים, אבל לא כל מיני ספקולציות שאני מציג לילד, רק כל פעם שאני צריך אותו למשהו ואני רוצה להוציא ממנו עוד, אז אני מציג כמה הוא היה נחמד עכשיו. איך אמר לי מישהו? הוא היה באיזה מקום, והוא היה אחראי על איזה מחסן, וכל פעם העובדים היו באים לבקש כל מיני דברים, הטבות. עט, אם מישהו היה בא ואומר לו, בוקר טוב, איך אתה נחמד היום, אז הוא היה אומר, אין לי, נגמר. הוא ידע שההקדמה הזאתי זה הקדמה לעוד משהו שיבקשו ממנו. תרגבי את הילד, תראו לו שהוא יכול, תראו לו שהוא מצליח, לא בשביל שאני רוצה להוציא ממנו משהו, בשביל שהוא יכול. ועוד דבר, יש כאלה שאומרים את זה עם עוד איזה עקיצה קטנה. אתה רואה? כשאתה רוצה, אתה יכול. מה זה אומר? זה אומר שכל הבעיה שלך שאתה לא מספיק רוצה, אתה לא רוצה. זה נחמד לקבל שאת, שאתה יכול, אבל אם אומרים כשאתה רוצה, אתה יכול, זה אומר, אתה כל הזמן לא רוצה, זו הבעיה שלך, אתה צריך לרצות. זה לא, זה לא מעצים, זה לא מגביה, זה לא מרומם אותו. ועוד. אתם יודעים, יש כאלה תוספות שזה כל המוסיף גורע. גם בבית בן זוג לפעמים יש, בן בני זוג. עזרת לי מאוד יפה, אתה נחמד מאוד היום, לשם שינוי. הוספתם לשם שינוי, או באופן מפתיע, או בשונה מאתמול. למה להוסיף עוד את זה? זה דומה לפרה, שהיא נותנת חלב. ובסוף, ברגע האחרון, לפני שאתה בא לקחת את הדלי, היא בא באה ונותנת בעיטה בקד של החלב והופכת אותו. למה? תגיד לך מה, בלי להוסיף לשם שינוי וזה וכולי וכולי. לא צריך להרוס את זה. ו... הדברים שאנחנו אומרים צריכים להיות לשם בנייה, וגם לא לדרוש מהילדים יותר מדי. אתה דורש מהילד יותר מדי, אתה מוריד אותו, אתה משפיל אותו, הוא לא, הוא... הוא לא יוכל, הוא לא יבצע את הדברים. אם תלחץ גז עד הסוף, המנוע נחנק. תן למנוע שלו לעבוד בש... בכוח שלו, ביכולות שלו. אל תאמץ את המנוע, את כל ה... את כל ה... להגיע ל... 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 למקסימום של הדחיסה שלו. תן, לאט לאט. אם תיתן מחמה, תיתנו מחמאה, לא בשביל לנצל, וגם לא בשביל להוציא ממנו משהו, וגם לא ללחוץ עד הסוף, תראו. עד כמה שהילדים שלנו יכולים לעזור ולשתף פעולה.